במהות. במהות. אבל עדיין אתה חווה הבדל בין המהות לצורה. זה מה שאני אומר, זה התורי שהתכוונתי, לא במקביל. התורי לא תורי. אתה חווה הבדל, אתה אומר, המהות אין הבדל, אבל יש הבדל בינה לבין הצורה. כן, תמשיך, מה את שואלת? השאלה השנייה, שאתה אומר שהיא השאלה שצריכה להישאל. שעוד לא קראנו אותה. קראנו, רגע. עוד לא קראנו, עכשיו נקרא, תקרא. והשאלה הנכונה שצריכה להישאל. השאלה הנכונה שצריכה להישאל היא, מה היא האמת? האם באמת היש מתהווה מהאין? זאת אומרת, לפני שאתה שואל איך, קודם כל שואלים אם זה באמת ככה. קודם כל תעשה בי, זה באמת ככה? לפני שאתה רץ להסיק מסקנות, קודם כל תראה אם זה באמת ככה. וכאשר האדם מתבונן בדבר, הבנו כאילו, אל תשאל איך זה ככה, תשאל האם זה ככה. כאשר האדם מתבונן בדבר הזה, הוא רואה שבאמת מצד האמת, היש והאין הם אחד. כי מצד אחד, גם היש והנפרדות קיימים, ואין שום דרך להעלים אותם. זאת אומרת, אין שום, מצד אחד יש מציאות עם נפרדות, ואין לך שום דרך להעלים את המציאות. איך שלא אתה סובב, אין לך דרך להעלים. ולמה? כי גם ההיעדר של הנפרדות, בסוגריים, אחדות, אין, גם הוא עצמו מוגדר כנפרד ממנה. ולכן תמיד יש נפרדות, בסוגריים, אחדות, אין זה באמת נפרדות. זה בעצמו נפרדות? זה בעצמו נפרדות, מהנפרדות יש. זאת אומרת, זה אומר לך, אל תנסה לחשוב, זה אומר לך תקשיב. הנפרדות תמיד קיימת. ואל תנסה לחשוב שאולי לא קיימת, כי גם אם תנסה לחשוב שאולי לא קיימת, אז בעצם אמרת שיש נפרדות ממנה. זאת אומרת, אם תגיד לא, מה אתה אומר? אתה אומר שנפרדות תמיד קיימת? אני אגיד לך לא, נפרדות לא תמיד קיימת. אני אגיד לך שיש רק אחדות. אבל גם להגיד שיש רק אחדות, בעצם הפרדת אותו מהנפרדות. אז עדיין יש לנו נפרדות. גם להגיד שאין שום דבר, זה בעצם להגיד שיש שניים. כי אין לנו שום דבר, והפך לדבר. תמשיך שנייה את הפסקה, וגם מצד שני... גם מצד שני, כל הנפרדות כולה, היא גם אחדות אחת גדולה, שאין בה שום הפרדה בין יש לבין אין. זאת אומרת, מה גילינו? גילינו בעיקרון שיש לנו שתי שכבות של מציאות, שכבה אחת של נפרדות, שכבה אחת של אחדות, שבאחדות זה כאילו אין, הוויה, אחד, ובמהות, ויש לנו שכבה אחת של צורות נפרדות. עכשיו, יבוא בן אדם להתחכם, נגיד, לא, מי אמר, אולי אין מהות, אז אם אין מהות, זה לא כתוב פה, אבל אם אין מהות, כבר אמרנו, אם אין מהות, אז אין הוא המהות. יבוא בן אדם להגיד לו, אולי אין נפרדות, אז זה אומר לו, תקשיב, אתה לא יכול להתחכם, להעיף את הנפרדות, כי אם תעיף את הנפרדות, אז גם נשארתם נפרדות. כי להגיד שיש רק אין, זה בעצם להגיד שיש משהו שהוא נפרד בנפרדות. שיש גם יש. יש אופציה ויש. איך שלא צורף את הגלגל, אתה תמיד נפרד, תמיד יש לך שתיים. גם אם תגיד, אתה יודע, אני אגלה לך סוד, אין כלום. אז למה אין כלום? למה לא יש משהו? איך שלא צורף את זה? תמיד יש לך הפך. תמיד יש לך שתיים. בעזבי של האחדות, אם אני אמצא באחדות באופן טוטלי, אין לי נפרדות. יש אני לא יכול להפרים בנפרדות. אין לי שחור. יש לך, תקשיב. כי אתה יכול להבדיל בין אחדות, כשאתה באחדות, אתה יודע שאתה באחדות? לא. אז אתה לא באחדות. אני באחדות ואני לא יודע, אבל... אה, לא, אולי אתה בנפרדות ואתה לא יודע. וגם בנפרדות אני לא יודע. אולי אתה בנפרדות ואתה לא יודע. לפעמים דבר כזה אחדות ונפרדות, הבנת? כשתהיה במקום שאני אבטל בין אחדות ונפרדות, לא תלך שאלה. אבל אם תגיד, אתה יודע, לפני הבריאה יש רק כלום. אתה יודע, תבינו, יש פה פרדוקס, איך יכול להיות שיש ואין, יבוא מישהו ויאמר, כמו שיש פילוסופיות מסוימות שמנסות לומר, דע לך שמצד האמת הכל אחד, אין עולם, הכל כמו לפני הבריאה. אז אני אומר לו, תקשיב, גם אם תגיד שהכל כמו לפני הבריאה, גם אם תגיד שיש רק הוויה, גם אם תגיד שיש רק הוויה, עדיין אתה בתוך נפרדות. זה מה שאני אומר. אוקיי. אבל מצד שני, ולכן תמיד יש נפרדות. אבל מצד שני, גם תמיד יש לך אחדות. כי אם אתה מעמיק פנימה לתוך המהות, אתה תמיד בסוף מגיע לאחדות. אם אתה מתבונן, אתה תמיד רואה שיש נפרדות, ואם אתה מתבונן, אתה תמיד רואה שיש אחדות. אתה תמיד רואה שיש אחדות, כי כשאתה בודק מה מהות הדבר, אתה בסוף מגיע לדבר של אחד, בלתי פרק, אחד. אבל בו זמנית, אתה גם תמיד רואה שיש נפרדות. אתה לא יכול לברוח לא מהנפרדות ולא מהאחדות. ואחרי, הבנו? יש לך הבנה ש-100% שזה כלום ו-100% שזה משהו. 100% שיש הבדל בין כיסא לשולחן, 100% ששניהם נמצאים בשום מקום, אין הבדל ביניהם. איך יכול להיות? הנה יכול להיות.
אתה 100% בטוח, הנה שולחן, הנה אין שולחן, 100% יש הבדל בין זה לזה, 100%, ואם אין הבדל בין זה לזה, אז 100% יש הבדל בין משהו למשהו, אבל 100% שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר. בשכל. במקום שהגדרנו, נקרא לזה שורש רגע של הכל, אין אופציות, אין פוטנציאלים, יש אחדות גמורה, יש שווה אין וכולי, אין הפכים, נכון? אני מגדירה נכון? אוקיי, אני לא מבינה איך היה מקום כזה. לא איך היה, אוקיי, איך היה? אני בכוונה... טוב, טוב, איך, כן. פשוטה, יש עכשיו מקום אחר. שהמקום האחר עכשיו פתאום יש לו פוטנציאלים. זאת השאלה, שאלה איך. נכון? זאת שאלה איך. אבל פה כתוב, אבל פה כתוב משהו אחר. פה כתוב שבמקום לשאול איך זה ככה, תשאלי האם זה ככה. לפני איך זה ככה, חכי לרוצים של זה. אני אמרתי שאני עניתי פה תשובה לשאלה איך? לא, אתה לא מבין אותי. השאלה שלך פה, האם באמת היש מתאווה מהאין? כן. והתשובה לזה פה, כן. היא שהיש בהם זה אותו דבר. לא. לא כתוב שזה. אז לא הבנתי את התשובה. לא כתוב שיש בהם זה אותו דבר. את חשבת שזה מה שאני אומר, לא כתוב. היש והאין הם אחד. אחד הכוונה מחוברים, לא אחד אחד. אוקיי. כתוב שגם... כי מצד היש בהם הם אחד, כי מצד אחד גם היש והנפרדות קיימים, אין איך להעלים אותם, ומצד שני כל הנפרדות כולה גם היא אחדות אחת, יש גם יש וגם אין. עוד לא הגענו לזה שהם אחד אחד. חכי רגע, חכי, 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 חכי. אבל התשובה פה עונה האם על הסדר יש... תקשיבי, חכי, שנייה. אני אתאים את התשובה שלי להמשך של הטקסט. אני אבדוק, אם זה לא כתוב בטקסט, אני אסביר לך את זה עכשיו, אם זה כתוב, אסביר לך את זה עכשיו. ואחרי שמתאמה... רגע, שנייה, שנייה, בוא נראה. כן, לחישות, לחישות. טוב, בואי תסתכלי. כן, מה את שואלת? מה שאלו עוד פעם? אז אני כן, אז בוא עכשיו נגיד הפוך. בוא נגיד שאני חברת כמובן להגיד שיש בין זה אחד. עכשיו תסתכלי, תתרכזי. פה יש כאילו דילוג מסוים. בסדר? בסדר, שנייה, חכי. לא דילוג. מה זאת אומרת דילוג? הכוונה היא שזה לא הוסבר עד הסוף. כי זה הוסבר בפרקים אחרים, וכשכתבתי את זה, חשבתי שאני כותב את זה פה, שכחתי שזה כתוב פרקים אחרים. תראי, הנושא פשוט. בסופו של תהליך, אנחנו כאילו עכשיו נמצאים על שתי רמות. אוקיי? נמצאים על שתי רמות. בסדר? רמה של נפרדות ורמה של אחדות. אנחנו מסכימים? יפה. בוא תקרא עוד איזה פסקה. עכשיו, הרעיון הוא שיש לנו מהות וצורה, נכון? אבל מה כתוב בטקסט? כתוב, כאשר האדם מתבונן בדבר הזה, תקרא עוד פסקה, תראי מה כתוב תכף. ואחרי שמתעמת ומתברר אצל האדם העניין הזה, שבאמת היש והאין הם בכלל ישות אחת ממש, עכשיו התשובה לשאלה של איך זה יכול להיות היא פשוטה. כי על האדם לשאול את עצמו ולנסות להבין את השאלה של עצמו. ועל האדם לשאול את עצמו למה הוא עצמו לא מבין איך זה יכול להיות. תמשיך. והאדם יראה שהוא לא מבין איך זה יכול להיות, כי התפיסה האישית שלו, היא מבדילה בין היש לבין האין. ואם וכאשר מתעמת אצל האדם שהיש והאין הם אחד, אם אלא האדם יכול להבין מכך שהתפיסה האישית שלו שמבדילה בין דבר להיפוכו, היא לא מוחלטת, אלא היא עצמה רק אפשרות בלבד. יש פרספקטיבה אחרת שבה היש והאין הם אחד ממש. התשובה לשאלה, איך זה יכול להיות שהיש והאין הם אחד, היא שאכן זה יכול להיות שאין, יכול להיות ושאין שום סיבה שזה לא יכול להיות. ועל האדם להבין שבמקום לשאול איך זה יכול להיות, עליו להבין שמצד האמת לא רק שזה יכול להיות, אלא שזה באמת כך. ושהסיבה שהוא לא מבין את הדבר הזה בשלמות, היא רק משום שהוא עצמו מבדיל בין היש לבין האין, שזה כמובן לא מגביל בשום צורה את המציאות עצמה, שתהיה באחדות של כל ההפכים. ונמצא אם כן, כי השאלה היא התשובה. כי שורש כל השאלות הוא החיבור של היש והאין לישות אחת.
כי לכל השאלות יש שורש, ובשורש כל השאלות היש והם מתאחדים, שזהו דבר שנמנע מצד תפיסת השכל האנושי. ועל ידי זה שאדם מתבונן על האמת ורואה שבאמת היש והאין הם אחד, על ידי זה האדם מקבל שכל חדש ומבין שזו בעצם גם התשובה לכל, של כל השאלות. כי כאשר הכל אחד, אין שום שאלה כלל. ועל ידי השאלה, על ידי זה האדם מקבל שכל חדש, שהכל אחד ואין שום שאלה כלל. יפה, בוא נעצור פה. בוא נעצור. עכשיו תסתכלי, יש פה שני דברים. דבר ראשון, בוא נלך בפשוטו. בפשוטו מה כתוב פה? אתה שואל איך? תבדוק האם זה ככה, תגלה שזה ככה, ואז על ידי שאתה בטוח שזה ככה, אבל אני אומר, איך יכול להיות שמי יש נהיה הנה לזה הפכים? תבדוק האם זה ככה או לא ככה. אם תהיה בטוח שהיש מחובר לאן, או שמהאן נוצר יש, אם תהיה בטוח בזה... רגע, על איזה אין אתה מדבר? אם אני אומר הפך, הכוונה היא שזה בהפכים אנחנו. לא בהרוויה. תסתכלו. מה הייתה השאלה? בן אדם אומר, איך יכול להיות שמיש, שמאין נהיה יש, איך זה יכול להיות? זו השאלה הבסיסית. איך יכול להיות שמאין נהיה יש? אבל זה הפוך. איך מאין נהיה יש? הפוך. אוקיי? מאין לא נוצר יש. זה ההוויה שלו. ההוויה, זהו. איך יכול להיות שההוויה של היש היא אין? איך יכול להיות שההוויה... של יש היא אין, תשובה, תשאל את עצמך, האם זה ככה? תבדוק ותגלה שזה ככה, שבאמת יש יש, שבאמת יש אין, שני מחוברים, מחוברים, בואו נסתפק עם מחוברים. על זה שאתה שואל שאלות בראש, מה האמת? אולי רק, האם בטוח, האם בטוח, אתה שואל, מה ההוויה? איך אתה באמת להיות בטוח במה, שאני יכולה להניח הנחות, זה יכול להיות ככה, זה לא יכול להיות ככה, זה... למה לא? למה שאלתי בטוחה בזה? כי הכל בגלל השכל. למה שאלתי בטוחה בזה? מה השאלה שלך? איך אני בטוחה בזה? כן, יכול להניח הרבה הנחות. זאת הפסקה הבאה, והייתם אלה. ומי אמר? בוא תקרא פסקה, לא? עכשיו ישאל השואל. ועכשיו ישאל השואל, ומי אמר שהכל אחד? ואולי השכל שלנו לא צודק כלל בכל מה שכתבנו להם, והתשובה לזה היא מאוד... נכון, זה מה ששאלת? כן. טוב, הייתי בטור. והתשובה לזה היא מאוד פשוטה, כי יש שני כוחות. והם השכל והיעדר השכל. ובשכל האנושי ניתן להבין שהכל אחד כנל, אבל יש גם את הכוח של היעדר השכל, שבו לא ניתן להבין שום דבר כלל, כי בלי שכל, כיצד ניתן להגדיר ולהבין משהו? וכאשר האדם מתחבר לקצה של השכל שלו, אז הוא רואה את האחדות של המציאות ושהכל אחד ממש, ואז גם התודעה של האדם נעלמת לגמרי. כי אין שום הפרדה כלל וכולה. אבל גם אם האדם יתחבר לצד של האין שכל של עצמו, גם אז הוא לא יוכל להיחס בשום צורה, בשום הגדרת כלל, וגם אז הוא יחווה את האחדות של המציאות. משיך. והשכל של האדם בקצה שלו, הוא נמצא באחדות עם האין והיעדר שכל של האדם. כי השכל מבדיל בין ההפכים ומבדיל הגדרות. ובקצה של השכל אין שום הגדרה כלל, והשכל והאין שכל מתאחדים לישות אחת, שהיא הוודאות המוחלטת, שבה גם מצד השכל וגם מצד האין שכל אין שום נפרדות כלל, אלא הכל אחדות אחת. שנייה, עכשיו שנייה. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, שים לב, יש בתוכך שכל ויש בתוכך אין שכל. כשאתה משתמש באין שכל, אין שאלה. אין שאלה, אין תשובה, אין לך נפרדות. אם אתה משתמש באין שכל בכלל, אין לך דברים יש להם. אני מוכב. סתם. אוקיי, עכשיו. לא, עכשיו. בסדר, בסדר, אתה כזה במובן דרוך. עכשיו, אם אתה משתמש... לא, בדיוק, הקמתי על זה כרגע. אם אתה משתמש באין שכל שלך, אז אתה אוטומטית כבר באחד. כאילו, אם אתה מתחבר לאין שכל, כאילו, אין לך חוויית אני, אין לך חוויית. מה זה אין שכל? זה שאתה לא יודע? לא, תנסה לא להפעיל את השכל. נגמר, זהו, בשנייה זה נגמר. המשחק נגמר בשנייה. עכשיו... נכון, זה, אין, זהו. עכשיו לא להפעיל את השכל. תקשיב, תקשיב, תקשיב. עכשיו, הרעיון הוא שאם אתה מפעיל את השכל, אתה מגיע לחוויה של לא מפעיל את השכל. אם אתה מפעיל את השכל עד הסוף, בפועל, יש אצלך הבדל בין לא להפעיל את השכל לבין להפעיל, נכון? זה מה שכתוב. יש הבדל בין
לא להפעיל. להפעיל, יש הבדל בין השכל לבין היעדר שכל. אבל אם אתה תשתמש בשכל עד הסוף, עכשיו אם אתה לא משתמש בשכל עד הסוף, אתה אומר, מי אמר, שאלות. אבל אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אז בסוף אתה מגיע, בסוף אתה בחוויה שלא משתמש בשכל. אין שאלה. תחשוב שאתה לא משתמש בשכל. אין שאלה. אין שאלה, בסדר? אולי יש שאלה, יכול להיות שיש. אולי. יש, אין הבדל כבר. אין שכל, נכון? יפה. אבל אם אתה תשתמש בשכל עד הסוף, זה יעביר אותך לחוויה של אין שכל. זה לא יהיה אצלך הבדל בין אין שכל לאין שכל, אבל זה בתנאי שתשתמש בשכל עד לקצה. עכשיו בואי נחזור אלייך. עכשיו תסתכלי. יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה ראשונה, בן אדם שואל איך זה שההוויה של היש היא אין, איך זה יכול להיות? הרי זה הפכים, תשובה. ולא יכול להיות שמהיפוכו דבר יהיה היפוכו, לא יכול להיות שדבר היפוכו יהווה אחד את השני, יחובר, תשובה. תשאל את עצמך, האם זה ככה? תבדוק בשכל, אם אתה בודק בהם שכל, אחד משום שאלה, מה זה איך זה יכול להיות? אין שכל. אם אתה בודק בשכל, אתה מגלה שזה ככה. ואז, כאשר אתה בטוח בשכל ב-100% שהיש, ההוויה שלו הוא האין, כאשר אתה בטוח 100% שיש יש, יש אין, ואחד מהווה את השני, מהווה מחובר, אם אתה בטוח בזה ב-100% בשכל, זה בעצם גורם לכך, מה זה גורם אוטומטית, שאתה מבין שזה שאתה בטוח שמדבר לא יכול להיות היפוכו, זה רק פרספקטיבה. תשובה, אתה שאלת איך, נכון? למה שאלת איך? כי אתה בטוח שלא יכול להיות שמדבר יהיה היפוכו. אבל אם תהיה בטוח שדבר היפוכו זה אחד, מחוברים, אוקיי? שמדבר נהיה היפוכו, אם תהיה בטוח בזה, אז בעצם אתה תהיה בטוח בכך שזה שאתה לא מבין, זה רק פרספקטיבה אישית שלך. אם אתה בטוח במוחלט,